שמן הבת של בייבי טבע מסדרת הטיפוח שלנו, שמן הבת טבעי, 100% טבעי, מצוין לאמבטיות במקום הסבון, לימים הראשונים, השבועות הראשונים, נותן ערך מוסף מבחינת תוספת לחות, במקרים של יובה, של כילופים, הוא מאוד עדין, הוא אינו מכיל שמן מינרלי, שימו לב, להעדיף באמת שמנים שמכילים קלנדולה או על בסיס של קלנדולה, מה שכאן יש, בנוסף לשקדים ולוונדר, אמבטיות נעימות.